שיש פרנסה. להפך. מה להפך? מה להפך? שיבואו לבית מרקח, מפריעים. אבל אם בכלל לא יכולים, אז גם לא יצטרכו אותך. בקיצור, את מתפרנסת למחלות של אחרים. לא, אבל מה שעוד יותר... סתם אין איזה פתרון. גם מישהו שמוכר לחם, הוא מתפרנס מזה שאחרים רעבים, כי רואים לו חסרונות, אף אחד לא יתתח אף אחד. אוקיי. אבל מה שעוד יותר... רגע, מה האינטרס לי? כן, מה שעוד יותר? יוצר את הקושי... איזה קושי? שלך. שלי כרגע לקבל את מה שמרצה אמר, זה בגלל שהוא כן כל הזמן עטיף נגד תרופות ונגד... לקטלג אנשים ונגד כל העניין הזה שבכלל לקטלג מישהו שיש לו מחלת נפש ויכול להיות שהוא בכלל ממציא את זה. כל הזמן כאילו הוא הוציף נגד זה. בואו נתחיל קודם כל מהאינטרס. טוב, אבל תראי, יש מחלות נפש שאין להם פתרון. כאילו לא כל מחלת נפש יש לו פתרון. אבל תגיד, קודם כל, מה האינטרס של המרצה שלך להגיד שלסכיזופרניה אין פתרון? איזה אינטרס יש לו? אני אשאל שאלה, האם למרצה שלך... מה? כזה. טוב, זה היגיון. מה הוא עושה שם? איזה אינטרס יש למרצה שלך להגיד שלסכיזופרניה אין פתרון? איזה אינטרס יש לבן אדם להגיד שלבעיה אין פתרון? איזה אינטרס יש לך להגיד שלבעיה אין פתרון? ראיתם? איזה אינטרס יש למרצה שלך? איזה אינטרס של בן אדם להגיד שיש בעיה שאין לה פתרון? איזה אינטרס יש לך להגיד על בעיה כלשהי שאין לה פתרון? אז לכאורה, לכאורה, עדיף לך להגיד שיש פתרון, נכון? אבל למה לפעמים בן אדם אומר על בעיה שאין לה פתרון? כי אין לו פתרון. ואם הוא יגיד שיש פתרון, מה יקרה? הוא ירגיש רע. כי הוא יגיד, אם יש פתרון ואני לא יודע את הפתרון, הבעיה מאוד קשה. לכן בן אדם לפעמים עדיף להגיד שאין פתרון, הוא מפחד, כי הוא מפחד להגיד שיש פתרון, ואם יש פתרון, אז איך אני לא יודע אותו? או במילים אחרות, את נגיד לדוגמה, חושבת שאת יכולה להגיד להיות אלוהים, נגיד? חושבת שאת יכולה להיות אלוהים? אוקיי, אם את תחשבת את זה נגיד באופן ריאלי, אז נגיד זה עשה לך מאוד רע, כי תגיד, אז למה אני לא אלוהים? אז למה אני לא אלוהים? אז אי אפשר להיות אלוהים, כאילו מה, זה אלוהים? אי אפשר. עכשיו, מצד שני, איך תהיה אלוהים אם את לא רוצה להיות אלוהים? מה שאני בא להגיד, שבן אדם אומר, אני לא אציב לעצמי מטרה גבוהה מדי, כי אז אני לא יכול לעמוד בה. אבל זה לא אומר שאתה לא יכול להשיג את זה, זה אומר שאתה לא רוצה לעמוד. עכשיו, בכל מקרה, לגבי המרצה שלך, קודם כל יש לו אינטרס להגיד שאין פתרון, כי הוא לא יודע את הפתרון. בוא נחשב ביגיון. אם הוא היה יודע את הפתרון, היה לו אינטרס להגיד שאין פתרון? אולי. למה? הוא לא רוצה שיבואו להציק לו אנשים שיש להם את המחלה, הוא לא רוצה לתת להם את הפתרון. אבל בכל מקרה, אם אין לו את הפתרון, אולי יש לו אינטרס להגיד שיש פתרון, ואז יבואו להציק לו, אבל אז יחשפו שאין לו פתרון. בכל מקרה, המרצה שלך אין לו מושג מה הפתרון, ולא נעים לו להגיד שהוא לא יודע מה הפתרון, אז מה עושה מישהו שלא יודע? אומר, אין פתרון. ככה זה מקובל בהרבה, בסדר, גם הם יש להם בדיוק את אותו אינטרס, זה אותו אינטרס. מה שמקובל בעולם שלנו זה שכשמישהו לא יכול לעשות משהו, הוא מעדיף שכמה שיותר אנשים לא יוכלו לעשות את זה, בשביל שהוא לא ירגיש רע עם זה שהוא לא יכול לעשות את זה. לכן אם המדענים חוקרים ומגלים שאי אפשר משהו, הם מנסים לשכנע את כולם שאי אפשר, כדי שהם לא ירגישו שהם לא מספיק חכמים. קודם כל זה האינטרס שלו, קודם כל שתדעי שיש לו אינטרס. אבל אם הפתרון לא בידיו, זאת אומרת, הוא לא אחראי על פתרון, נגיד לדוגמה סכסוך הישראלי-פלסטיני, אז בן אדם יכול לבוא להגיד, אוקיי, בן אדם כאילו אזרח, רגיל, ישראלי יכול להגיד אין פתרון, אבל נכון שאין לו פתרון, אבל הוא גם לא אחראי לפתרון העולמי שיהיה, אם יהיה, שיהיה. את אומרת משהו כזה, את מנסה לומר, לפעמים יש לבן אדם, לפעמים בן אומר, אין פתרון, או יש פתרון, בלי שהפתרון קשור אליו באופן ישיר. כן, זאת אומרת, המרצה, אם היה לו פתרון, אז הוא היה הולך להיות חוקר בחברת תרופות. לא, אבל תסתכלי, אבל מה האמת, אבל מה האמת, אבל מה, בסדר, אבל מה האמת, שהמרצה הזה... ואם יהיה פתרון, זה גם לא יהיה בידיו, זה יהיה בידי החוקרים שיעבדו חברת תרופות. את אומרת, לכאורה, למה אני אומר שלמרצה יש אינטרס להגיד שאין פתרון כי אין לו פתרון? לכאורה, מה אכפת לו? מה, וכי הפתרון תלוי בו? זה כמו נגיד שהמרצה יגיד, את יודעת, מטוסים לא יכולים לעשות ככה וככה, אבל מה אכפת לו למה? הוא השם שמטוסים לא יכולים לעשות? מבין מה את אומרת, אבל מה האמת? שפה זה מרצה לתחום בריאות הנפש. עכשיו, אם מישהו בא להרצות על תחום בריאות הנפש, מה אתה מצפה ממנו? שהוא יבין בתחום בריאות הנפש. כאילו, אם יש בעיות שאתה לא יודע את הפתרון, למה אתה נותן עליהם הרצאה? אם עכשיו המרצה שלה, נותן הרצאה לסכיזופרניה. והוא לא חקר את הנושא לעומק, והוא לא מצא פתרון, אז למה אתה נותן הרצאה? אולי תיתן למישהו שיש לו פתרון לתת הרצאה, לא עדיף? אז מה הוא יגיד? הוא אומר, לא, לכולם אין פתרון. אני אסביר לך פעם, אני מבין מה אמרת.
חתימה כי הוא לא רוצה שמרצה אחר שיש לו פתרון. לא, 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 לא. בחשיבה של הבן אדם, תראי, זה לא בן אדם שזה לא תחום העיסוק שלו, והוא אומר, מה אכפת לי להגיד אם יש פתרון או אין פתרון? מה זה בעיה שלי? זה בעיה שלהם, לא שלי. אבל זה בן אדם שזה תחום העיסוק שלו. הוא הלך ולמד שנה, שנתיים, שלוש, ארבע, עשר שנים את תחום בריאות הנפש, ואחרי עשר שנים שהוא יושב ללמוד, הוא עוד לא מצא פתרון. אז מה עדיף להגיד שאין פתרון? אבל מה, אבל אם הוא יגיד אין פתרון כרגע, זה אומר בעצם שהוא יש לו חיסרון, כי זה אומר שבעצם הוא צריך ללמוד עוד. מה עדיף להגיד אין פתרון כרגע ואני לא יודע, או להגיד תקשיבו אין פתרון וזהו? לא, עדיין לא מצאו אותו. אבל המרצה לא אמר לא מצאו, המרצה אמר אין פתרון. המרצה לא אמר לפי מה שידוע לנו כיום אין פתרון ולא יודע מה. המרצה ניסה להסביר שאין פתרון. למה? כי זה מאיים על, על הסטטוס שלו, כי אם הוא תקשיב, אז איך אתה בכלל נותן הרצאות אם אתה לא, אם אתה לא מבין בתחום הזה? כמו שמסופר, מר רבי נחן סיפר שהייתה מדינה שלפי מה הם היו בוחרים מלך, פעם בשנה היו יוצאים החוצה, הולכים ברחוב, הראשון שהם מוצאים אותו, הופכים אותו למלך. מכירים את הסיפור? אתה מכיר את הסיפור? כן, הסיפור, כן. בכל מקרה היו יוצאים החוצה עכשיו, יצאו בדרך, ראו מישהו, עכשיו הראשון שהם פוגשים אותו, הופכים אותו למלך. ואני גם סיפרתי כבר את הסיפור הזה בעבר. עכשיו, בכל מקרה הראשון שפגשו, הופכים אותו למלך. בקיצור, יצאו החוצה, פגשו מישהו קבצן שיקור. מה לעשות? שהתקנון אומר, הראשון שיוצא החוצה, הופכים אותו למלך. הפכו אותו למלך. עכשיו, הוא היה שיקור, אז הוא לא יבין בדיוק מה קורה. לקחו אותו, סיפרו אותו, גילחו אותו וזה, שמו גניח לתשעים, שמו אותו כמלך. הוא בא לבוקר, הוא מתעורר, הוא רואה שהוא בתוך ארמון של, בתוך ארמון של מלך. ואז הוא אומר, רגע, אני לא מבין, אני מלך או אני קבצן? הוא לא הבין מה האמת. אז מה שהוא התחיל לחשוב? אולי אני חולם שאני מלך, כי אני זוכר שאני קבצן. אז הוא צבט את עצמו, לבדוק אם זה אמיתי או לא, וראה שהוא מרגיש, אמר, רגע, אז כנראה שזה אמת. אז אמר, רגע, אז אולי אני בכלל מלך, ואני רק חושב שהייתי קבצן, אולי זה שאני חושב שהייתי קבצן, זה הבלוף. ואז מה הוא עשה? הוא זכר, שהיה לו ברגל מכה שהוא קיבל מה... שהוא היה, שהוא רב עם איזה קבצן אחר, הוא קיבל איזה מכה ברגל. אמר, בוא נראה משהו איזה מכה ברגל. הוא רואה שיש מכה ברגל, אמר, לא יכול להיות שפה משהו לא ברור. או שאני קבצן, מה האמת? או שאני קבצן. או שאני מלך. בקיצור, היה לו איזה ברדק, הוא לא ידע. אז הוא אמר, עכשיו הוא בראש הייתה לו מחשבה כזאת, הוא אמר, יש שם בארון ספרים. אני אפתח אותם. אם אני מבין מה כתוב, כנראה שאני מלך. אם אני לא מבין מה כתוב, אז אני לא מלך. הוא לא בדיוק אמר את זה, אבל הוא אמר, בוא נראה לפי, בוא נעשה מבחן הספרים. כי מלך, כי יש ספרים, בוא נראה מה מבין מה כתוב. בקיצור, הלך לספרים, פתח, ראה שהוא לא מבין מה כתוב. עכשיו, מה עדיף לו לחשוב? אז מה זה אומר? שאתה כנראה כאן בטעות, כי איך אתה מלך ואתה לא מבין מה יש לך בספרים? אתה לא מבין כלום, אתה מלך. אז עכשיו, אבל מה עדיף לו לחשוב? שהוא מלך או שהוא לא מלך? עדיף לו לחשוב שהוא מלך. אז מה, הוא אמר, אוקיי, אני מלך. אז איך יכול להיות שאני לא מבין את מה שכתוב בספרים? הוא אומר, כנראה שאף אחד לא מבין, וזה רק לקישוט. מה רבי נחן הסביר? רבי נחן הסביר שיש הרבה אנשים שהם כאילו חושבים שהם הגיעו לאיזה הבנה, אבל זאת אומרת, אז אם הגעתי לאיזה הבנה, איך זה שאין לי פתרון לזה, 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 לזה? זאת אומרת, טוב, תראה, כנראה לאף אחד אין פתרון. כאילו זה, כדי לשמור על הסטטוס שלך, אתה אומר, טוב, כנראה גם אחרים לא יכולים. זה היה זה. אז קודם כל, זה האינטרס של המרצה שלך, וזה אחד מהאינטרסים של המרצה שלך, להגיד שאין פתרון. הדבר נוסף איזה עוד אינטרס עמוק יש לו להגיד שאין פתרון לסכיזופרניה. כי אם הוא יגיד שיש כי אם הוא יגיד שאולי יש פתרון לסכיזופרניה, יש לו איזה עוד משמעות נוספת. כי זה בעצם אומר שגם הבעיות האישיות שיש לו מול עצמו, גם אולי להם יש פתרון. ואז הוא התחיל להרגיש רע מזה שהוא לא פותר את הבעיות של עצמו. אז מה הוא אומר? הוא אומר, תראה, בוא ננקוט בגישה שאומרת, אם נכיתי ולא הצלחתי, בוא נגיד שאי אפשר, אז כאילו לא ניכנס לקונפליקט פנימי. עכשיו, מה האמת? האם באמת יש פתרון למחלה נפשית או לא? אז מה האמת? יש פתרון למחלה נפשית או לא? תלוי במה? תלוי בבן אדם. לא, לא, לא. אם מישהו שואל אותך, תגידי לי, יש פתרון למחלה נפשית, כן או לא? מה את שואלת אותו? תגדיר פתרון. תגדיר למה אתה מתכוון לפתרון. אם הוא אומר לך, פתרון פירושו מוחלט, שאין לו אפילו שמץ של סכיזופרניה, אין פתרון. אין פתרון מוחלט לשום בעיה בעולם. כל בן אדם בעולם, לא משנה כמה הוא בריא, כמה הוא חכם, כמה פה, כמה שם, יש לו גם סכיזופרניה בתוכו מודחקת. יש לך בתוכך את כל המחלות מודחקות, את כל הפתרון. אין פתרון מוחלט. אבל אם תגדיר פתרון כלגרום לבן אדם שבאופן יחסי הוא לא יבטא את הסמינים של סכיזופרניה, כן, יש פתרון. מי אמר שיש פתרון? זה אדם כזה יכול להגיע להערה, נגיד? כל בן אדם. מה הוא שונה מכל בן אדם? אבל
כולם בסוף זה אותו דבר, זה לא משנה. אבל רגע, תסתכלי עוד פעם. האם יכול להיות שיש פתרון? כן, יכול להיות שיש פתרון. למה יכול להיות שיש פתרון? כי ברמה הלוגית, קודם כל מבחינה לוגית, יכול להיות שיש פתרון. אתה יכול להוכיח שאין, אתה יכול להוכיח שאין פתרון, אתה יכול להוכיח שלא יכול להיות פתרון. אתה יכול להגיד, לפי מה שאני חושב, לפי המחקרים שאני עשיתי, נראה לי שאין פתרון, אני לא יודע שיש. אבל הגישה אומרת, אין פתרון. עכשיו, כשרבי נחמן דיבר על מפורסמים של שקר, הוא התכוון גם למרצה של האוניברסיטה. מה זה מפורסם של שקר? רבי נחמן הסביר ככה, יש מלכות על ידי הזאת, ויש מלכות שהיא לא על ידי הזאת. הוא הסביר כזה דבר, הוא אמר, הוא אומר שמפורסמים של שקר זה מלכות שהיא על ידי הזאת. זה בא מישהו, לוקח את המלוכה ואומר, אני המלך. אבל הכתר לא שלך, מה לקחת את הכתר? אתה מרצה, עכשיו, מה זה נקרא מפורסם של שקר? זה מישהו שמציג את עצמו כאילו הוא מבין, אז הוא לא באמת מבין. עכשיו, למה זה יש פה בעיה? כי אז אחרים מאמינים לו. אם הוא אומר, תקשיב, אני לא מבין, בוא נלמד ביחד. סבבה, אבל הוא לא בא, אבל הוא בא בגישה שכאילו הוא מפרסם את עצמו, כאילו אומר, אני בראש הפירמידה, ואין לו את הפתרון. עכשיו, אוקיי, אז ככה, עוד פעם. ברמה הלוגית אי אפשר להוכיח שאין פתרון. יותר מזה, ברמה הלוגית, כל דבר אפשרי. כל זמן שאין פרדוקס לוגי לכך שהוא לא אפשרי, אז ההיגיון אומר שהוא אפשרי. ולכן אפשרי שיהיה פתרון לסכיזופרניה. אוקיי? זה קודם כל, קודם כל ברמת המתמטיקה. פתרון מוחלט לא יכול להיות, כי שום דבר אתה לא יכול להשמיד אותו בצורה מוחלטת, כי תמיד יהיה פוטנציאל של סכיזופרניה, ולכן אתה לא יכול לרפא את הפוטנציאל לעולם, כי פוטנציאל תמיד קיים. מצד שני, פתרון יחסי יכול להיות, כי לוגית יכול להיות. מה זה יחסי? לוגית לרמה שבן אדם... כן, הבן אדם מדהים. כן? כן. ושהוא לא יצטרך יותר טיפולים, כאילו להגיע ולעשות. אתה צריך טיפולים? לא. לסכיזופרניה? לא. אתה לא צריך טיפולים למחלה שמובחנת כסכיזופרניה. עכשיו... אבל כמה מחלות אמרו לפני 20 שנה, אין להם פתרון. והיום מטפלים בהם בהרבה מאוד טיפולים. מגוונים והיד רק נטויה. אבל עדיין תסתכלי. אני אסביר לך למה הוא התכוון. הוא התכוון להגיד שאין טיפ... אני אתן לך דוגמה. למחלת העץ יש פתרון? נגיד כיום? אין פתרון. לא, יש פתרון שאתה יכול לחיות עם זה, אבל אתה לא יכול לרפא את זה. אתה יכול לרפא את זה לגמרי? היום כבר מצאו תרופה אחת משלושה תרופות שנמצאות בקוקטייל, שכן. היום מצאו, ומתי מצאו? לפני חודש? לפני שנה, ולפני שלוש שנים היה פתרון? לא היה פתרון, יפה. אז זה מה שאני אומרת. אבל מה שאני מנסה לומר, זה ברור שגם המרצה שלה חושב שמישהו שהוא סכיזופרן, יש פתרון במובן של נאשפז אותו, במובן של נזריק לו, במובן של לא יודע מה. אבל אין פתרון במובן של הוא לעולם כבר לא יהיה יותר נורמטיבי. לדוגמה, נגיד שעשית תאונת דרכים, לדוגמה, נגיד כאילו זה לא קרה מעולם. לדוגמה, נגיד ש... עשית תאונת דרכים ואין לך יד. האם זה אומר שלא תחיה? תחיה, אבל לעולם זה לא יהיה כמו מישהו רגיל שיש לו יד. כאילו, במובן הזה אין פתרון. זאת אומרת, אתה לא יכול להצמיח את היד מחדש. כן, אבל המרצה שלה ניסה לומר שבן אדם שחולה סכיזופרניה, הוא אף פעם לא יצליח להיות נורמלי, לגמרי. הוא תמיד יהיה תלוי באיזה תרופה, באיזה כדור, באיזה טיפול, באיזה משהו זה לא יהיה. לא רק שלא יהיה תלוי, גם הוא לא יחזור להיות עם תחושת חיות. רק להחליט הרדם מבחינה מתחושה, כי הוא יעבד צלם מנושה. קודם כל לזה הוא התכוון. אז זה מה שאני אומרת, שצריך לקחת את כל התכוון, שאומר, ברמון מוגבל. זה ברור, זה מה שאנחנו מנסים להגיד, אבל אני אומר יותר מזה, שגם ברמה הקוגניטיבית, גם ברמה הקוגניטיבית יש פתרון. ברמה הקוגניטיבית יש פתרון. עכשיו. אגב, סכיזופרניה זה מגוון מאוד מאוד רחב של תופעות. יש לפחות 7-8 סוגי סכיזופרניה, ולא כולם חייבים להיות... לא כולם מוגדרים כסכיזופרניה. כולם מוגדרים כסכיזופרניה. נניח, לא? לא מוגדרים כסכיזופרניה, אבל גם אם אמרת שלך להתייחס לדוגמה לסכיזופרניה, לדוגמה שהבן אדם הולך ומאבד תפקוד, יש סכיזופרניה שהיא בדיוק הפוכה, שבן אדם רק הולך וכאילו מרגיש חי, מרגיש שהוא... בואי נשאל שאלה אחרת, יש מחלות נפשיות שאין להן פתרון? לא משנה, סכיזופרניה כמשל... הרגע כן. יפה, אז בואי נדבר עליהן.
איזה מחלה לדוגמה עם הפתרון? רגע, יכול להיות שבעוד 20 שנה... בסדר. אוקיי, בוא נדבר, יכול להיות שכבר עכשיו יש פתרון, לא רק בעוד 20 שנה, עכשיו יש פתרון, רק עוד לא מצאו. עכשיו בוא נדבר על מחלת נפש באופן כללי. מהי מחלת נפש? מהי מחלת נפש? מה זה בכלל מחלת נפש? מה זה מחלת נפש? זה מצב שבן אדם מתנהג בצורה מאוד שונה מהנורמה החברתית, וזה גורם לו לסבל. מה זאת אומרת? נגיד שכולם הולכים לעבוד במקום אחד, והוא נגיד מעדיף להישאר בבית, נגיד? נגיד שזה עכשיו ממש חריג מבחינת הנורמה, וזה גם גורם לו לסבל. אז קודם כל אמרת משהו נכון, הוא גורם לא לסבל, הוא גורם להם לסבל. זה אותו דבר, בעיקר גורם להם. כי הם מגדירים אותו כחולה, תסתכלי. קודם כל, מה זה מחלת נפש? מחלת נפש זה צורת חשיבה שהיא לא פופולרית, ושאנשים חושבים שהיא גורמת להם יותר נזק מתועלת. כי אם זו צורת מחשבה לא פופולרית, ואנשים חושבים שזה יעשה להם טוב, אומרים וואלה, זה גאון. אבל אם נגיד הוא חושבים שיעשה להם רע, אומרים זה חולה נפש. תלוי בכל באינטרס שלהם, הכל עניין של אינטרסים. אוקיי, עכשיו, מה האמת? מה האמת? האם יש מחשבה שאי אפשר לשנות אותה? אז יש הרבה מחשבות שיש אנשים שלא יודעים איך לשנות אותן. אבל כל מחלת נפש בסופו של דבר היא מושתתת על מבנה חשיבה מסוים, צורות חשיבה, דפוסי חשיבה וכו' וכו'. ולכן בראה... מחלת נפש, בתוך מחלת נפש יש גם הזיות. אבל גם הזיות זה סוג של חשיבה. מה זה הזיה? מה זה נגיד הזיה? הזיה זה חוסר יכולת להבדיל בין דימוי למציאות, נכון? שזה גם מציאות של משהו קוגניטיבי. אם יש מידך בן אדם במציאות, אין בן אדם. זה הזיה, אבל זה בעצם בן אדם שלא, תראי, תסתכלי, את רואה פה קיר? כן, עכשיו אם את עוצמת עיניים ואת מדמיינת קיר, את עדיין יכולה לדמיין את הקיר? כן, אבל יש לך מנגנון שאומר, את זה אני מדמיינת, את זה אני רואה. אבל שתיהם, זה במחשבה שלך, רק שיש משהו שאומר, לא, את זה אני חושבת באמת, וזה אני רק חושבת שאני חושבת. זה משהו קוגנטיבי, זה משהו במוח שאתה אומר, רגע, זה תחושה של באמת וזה תחושה של כאילו. בסדר, אבל בסופו של דבר זה הכל עניין של מחשבות. אתה חושב שאתה משיח זה מחשבה, אתה חושב שאתה שטן זה מחשבה, אתה מסתכל במראה ואת אומר, זה לא אני זה מחשבה, כל הדברים האלה זה מחשבות. עכשיו, מה שקורה אצל אנשים של חולי נפש בדרך כלל, שיש להם כמה דברים. גם יש להם מחשבות לא הגיוניות, או שנחשבות כלא הגיוניות, ובנוסף לכל זה, הצרה יותר קשה שלהם, שגם יש להם פרדוקסים במחשבה. זאת אומרת, כן, יש להם מחשבות שמתנגשות. כאילו, הוא גם חושב ככה וגם חושב את ההפך. אז בכלל הבן אדם, ואז מתחיל להיות לו רע עם עצמו. כי בדרך כלל, אם אתה רק משוגע לכיוון אחד, אין בעיה. אם אתה נגיד מסתכל במראה ואתה אומר, זה לא אני, אתה לא חולה. אולי אחרים נגידו שאתה חולה, אתה לא חולה. איפה הבעיה? שאתה אומר, רע לי שאני לא רואה שזה אני, כי זה כן אני. אז יש בתוכך שתי מחשבות מנוגדות. עכשיו, למה אנשים החולי נפש, עכשיו אני אתן טענה, למה להם מהיבט מסוים יש סיכוי יותר גדול להבין את המציאות? למה להם יש סיכוי יותר גדול להיות הכי בריאים, להיות הכי חכמים, להיות הכי מוארים? למה? כי מה השורש, מה אתה אומר? הם רואים הפכים, רואים שני דברים. לא, הם לא רואים הפכים, הם רואים בצורה לא שגרתית את המציאות, כי המחויבים שלהם שונים. כי בסופו של דבר, מה זה חולה נפש? חולה נפש זה מישהו שלא התאקלם למחויבים החברתיים. זאת אומרת, בן אדם נולד, כל ילד שנולד, אם נגיד היינו לוקחים בן אדם בוגר, והיינו לוקחים תפיסת מציאות של ילד בגיל דקה, מכניסינו למוח, היית אומר זה חולה נפש. אם ניקח בן אדם בוגר, ניקח תפיסת מציאות של ילד בגיל דקה, נכניס לו למוח של הבוגר, תגיד רגע, בן אדם זה חולה נפש, מה, הוא לא יודע איך מתנהגים, הוא לא מבין, הוא לא זה, נכון? עכשיו, אלא מה? זאת אומרת שכשבן אדם נולד, הוא כאילו נולד חולה נפש. הוא נולד, הוא לא יודע כלום, הוא לא מבין כלום, לא יודע כלום, לא... כלום. הוא לא יודע להבדיל, הוא לא יודע טוב ורע, לא יודע שום דבר, הוא חולה נפש, הוא מטורף. עכשיו, אלא מה? שמה הופך את הבן... עכשיו, אלא מה? שבן אדם גדל, הוא מתחיל לצבור אמונות. הוא מאמין שזה טוב וזה רע, שזה יש וזה אין, שזה מותר וזה אסור, שככה חושבים, שאם אני מסתכל במראה זה אני, ושאני לא זה, ושאני כן זה, וכו' וכו', אז כאילו מתגבש. עכשיו, אבל מה קורה עם בן אדם, המחויבים החברתיים לא התאקלמו אצלו, לא נתפס לו מחויב, או שפתאום בא לו מחויב אחר. אז הורים, הוא חולה נפש. למה הוא חולה נפש? כי תפיסת המציאות שלו שונה מתפיסת המציאות הפופולרית. אוקיי? עכשיו, לכן מהיבט מסוים, בן אדם כזה, יש לו אפילו יותר סיכוי, ושימי לב, מהיבט מסוים. יש לו יותר סיכוי להבין את המוחלט. למה? כי מלכתחילה הוא לא נעול חברתית על מה שכולם אומרים. אז למה זה רק מהיבט מסוים?
לכאורה, הוא הינו משוחרר מהלחצים החברתיים, אלא מה שהמחויבים שלו מחויבים ללא פחות ממה שאחרים מאמינים מחויבים שלהם. זה אותו ברדק, אבל מהבן מסוים אפילו יותר בריא. עכשיו, מי יכול לרפא חולי נפש? רק מישהו שהוא חולי נפש לעצמו, סתם. מישהו שהוא חולי נפש שיתרפא במחלת נפש של עצמו. עכשיו, מה האמת? מה האמת בסיפור? האמת היא שבכל... מה זה מחלת נפש? מחלת נפש שורשה בצורת חשיבה. יש חשיבה מסוימת, אם אתה חושב אותה, אתה הופך להיות חולי נפש. עכשיו, כל... עכשיו, נגיד שמחלת נפש, אני מתחלקת להרבה רובריקות. מחלת נפש של מניה דיפרסיה, מחלת נפש כזאת. עכשיו, כל מחלת נפש יש מאחוריה תפיסת מציאות. אני מאמין שאני אלוהים, אני מאמין שאני לא אלוהים, אני מאמין שאני יכולת, אני מאמין שיש לי יכולת, אני מאמין שאני ככה. כל מיני אמונות. עכשיו, מה האמת? האמת היא שהכל נכון מהביטים מסוימים. מה הופך את החולי נפש לחולי נפש? שהוא לא מצליח לאזן את המחשבות שלו, גם לא ביחס לעצמו וגם לא ביחס לסביבה. מה שגורם לו לסבול, שהוא לא מצליח לאזן את עצמו ביחס לעצמו. מה שגורם לאחרים לחשוב שהוא משוגע, שהוא לא מצליח לאזן את עצמו ביחס אליהם. אם הוא היה מאזן את עצמו ביחס לעצמו, זאת אומרת, אם הוא מצליח להבין מול עצמו להתמודד עם כל המחשבות, לאזן את עצמו ביחס לעצמו. זאת אומרת, כשהוא חושב שהוא אלוהים, הוא היה יודע להכיל את זה, במובן של, נכון, אני גם אלוהים כי. אבל אני גם לא אלוהים כי. במקום להיות בקונפליקט של אני אלוהים או לא אלוהים, אתה מבין שאתה גם אלוהים וגם לא אלוהים. אם אתה צריך להבין ברציונל, למה אתה גם זה וגם לא זה? נגיד, אתה מסתכל במראה, זה לא אני. אם אתה תצליח להבין למה נכון, מהיבט מסוים זה גם לא אתה. עכשיו, מה הבעיה של אנשים שכשהם חושבים בצורה לא הגיונית, הרבה פעמים הם גם לא יודעים איך להכיל את המחשבה הזאת, אז הם נכנסים ללחץ. הוא אומר, רגע, מה קורה איתי? אני כבר מזמן. הוא לא יודע איך להתמודד עם המחשבה שלו, כי הוא נראית לו מאיימת עליו, יש לו מחויב. פתאום הוא מתחיל לעזות דברים. נגיד שבן אדם, נגיד, מדמיין אנשים, נגיד, שיושבים. נניח. דוגמה, נגיד, עכשיו בא מטופל, אומר, אני רואה פה אנשים מדברים איתי. נגיד דוגמה כזאת. בגלל שהוא יודע שזה לא נכון, אבל עדיין רואה שזה נכון, זה מה שמפריע. אם זה היה מחויב לגמרי, זה מה מפריע? אם הוא בטוח שיש, אין בעיה. אם הוא בטוח שאין בעיה, הבעיה שהוא חושב שיש, והוא גם חושב שאין, והוא גם מתבלבל עם עצמו. אבל בוא נגיד לדוגמה, נגיד בן אדם, נגיד שהוא מדמיין אנשים פה. נגיד הוא מדמיין דבר שלא קיים. נניח שהוא מדמיין שלא קיים. איך מטפלים בזה? איך מטפלים בזה? נגיד איך מטפלים. עכשיו, אז הוא פתאום מתחיל לחשוב, נגיד שיום אחד, אתה מתחיל לדמיין דמויות. אז אתה מתחיל ללחץ, רגע, אני מדמיין דמויות, אני כבר לא יודע מה קורה איתי, וכו', יכולה לסמן נכון. כי אם אתה מסתכל על המהות של הדבר, מסתכלים על המהות של הדבר, אז אומרים לו, אוקיי, מה אתה מדמיין? אתה מדמיין בן אדם. אוקיי. ומה הבן אדם הזה? נגיד, היה פעם מישהו שאני טיפלתי בו, נגיד שהוא רואה ישויות. רואה ישויות. כן, כאלה שרואים ישויות, ישויות אור, ישויות זה, ישויות שם, כל מיני כאלה. הוא רואה ישויות. עכשיו, אם אתה תגיד לו, לא נכון, אין ישויות, הוא גיד לך, לא נכון, אתה לא רואה טוב, אתה לא רואה את הישויות. עכשיו, איך מטפלים בן אדם שרואה ישויות? מה הבעיה אם הוא שרואה ישויות? אוקיי, בסדר, נגיד שאין בעיה. אבל הקטע שהוא גם מתחיל לחשוב שישויות האלה משפיעות עליו, שישויות האלה מביאות לו ברכה לבית, שישויות האלה... כל מיני סיפורים ועניינים, ישויות אור, מה שנקרא. עכשיו, אז איך, נגיד, דיברתי עם הבן אדם עכשיו, אז אתה לא יכול להגיד לו, בוא תראה לי את הישועות, כלומר לך, אני לא רואה אותם עכשיו, צריך לחכות שהם יבואו, נכון? לדוגמה. אז מה שקרה, שהבן אדם מתקשר, אלא אמר לי, הנה, עכשיו אני רואה את הישועות. אמרתי לו, ברגע שזה, עכשיו אתה מתקשר. עכשיו אני רואה את הישועות. אמרתי לו, אוקיי, איפה אתה רואה אותם? לא אמר לו, אין ישועות או כלום, לא אמר לו, תשפשף את המדניים, הוא אומר, אני רואה. איפה אתה רואה אותם? רואה אותם שם ליד הדלת. אוקיי, תתקרב בבקשה לישועות, תתקרב. אתה אדם רואה את הישועות? רואה. ‫התקרב עוד, אתה רואה את הישות, רואה? ‫אוקיי, עד שהוא עומד מול הישות. ‫אז אמרו לו, עכשיו, איפה אתה? ‫מול הישות. ‫אוקיי, תעבור דרך הישות. ‫אתה יכול לעבור? ‫יכול לעבור דרך הישות. ‫רואה את הישות, לא רואה את הישות. ‫אוקיי, עכשיו, מה בעצם נגיד ‫התרגיל הזה עשה? ‫מה התרגיל הזה עשה? ‫כאילו, לייתר את משמעות הישות, ‫אוקיי, אם אתה יכול לעבור דרך הישות. ‫והישות הזאת כאילו לא אומרת כלום. ‫אז כאילו, בסדר, ‫אז מה המשמעות שאתה מייחס לישות? זאת אומרת, סוג של להכניס את הדבר לפרופורציה. נגיד שמישהו אומר, כן, אני רואה פה פיל. אוקיי, באמת, יפה, ומה הפיל הזה עושה? ואיפה הוא, ואתה יכול ככה, ואתה יכול... ואז אתה מכניס את זה לפרופורציה, כי מצד האמת, באמת, באמת, כל אחד במוח שלא רואה פה עכשיו פיל, אלא מה, זאת אומרת, נכון, אבל הפיל הזה לא מאיים עליי, הוא לא משפיע עליי, אז ממילא אני מתעלם ממנו. אבל הפיל קיים פה. דרך אגב, מההיבט של היקומים המקבילים מפורסמים, יש פה פיל עכשיו, יש פה הכל, כל הזמן, אלא מה, אתה אומר, טוב, זה לא משפיע עליי, לכן אני מתעלם מזה, אבל זה באמת קיים.
עכשיו, מה את מבינה? או מה את חושבת שאת מבינה? לא, זה נכון, רק אני אומרת... מה נכון? מה שאתה אומר, נגיד... כמו שאתה אומר. כרגע, מה שאתה אומר. שנגיד הוא מתקרב לישוב, אבל זה מחלה עד דרגה מסוימת. זאת אומרת, יש דרגות שזה לא כל כך יעבוד. כי יש דרגות ש... שאת לא חושבת שזה יעבוד או שזה לא יעבוד? שאני לא מאמינה שזה יעבוד. לא צריך להאמין, אפשר לבדוק. זאת אומרת, הישויות האלה, במקרה שלו, אתה אומר, הם לא דיברו אליו כשהוא התקרב אליהם. נניח שהוא אומר, דברו עליי, זרקו עליי ביצים, נגיד שהוא נופל לרצפה, אומר, הפילו אותי, נניח, בסדר? לא משנה, איך נגיד עוזרים לבן אדם כזה, נניח, יש דברים, וכמו שהסברתי קודם בהקשר אחר, נגיד על הקטע של מחויבים, אתה צריך לבדוק מה מחויב לו יותר, לדוגמה, מה הדבר הכי מחויב לבן אדם? שכל, מה אחר כך מחויב לו, נגיד חושים, נגיד שהוא אומר, קרה משהו מסוים, ואז אתה אומר לו, אוקיי, בוא, אתה, המטרה היא כדי להוציא בן אדם, נגיד, מכזה דבר, נגיד זה ליצור אצלו קונפליקט פנימי בין מה שהוא חושב שקורה לבין מה שהוא יותר בטוח שקורה. זאת אומרת, אם אתה תצליח לשכנע אותו במשהו שהוא, תביא לו איזו הוכחה שזה לא קורה, תכף אני אסביר איך, אז הוא פחות יאמין למה שהוא חושב שקורה. לדוגמה, אם אתה נגיד אומר, אוקיי, הוא בטוח בוודאות, נגיד הוא מאמין בחושים שלו. ויש משהו שהוא, ונגיד זה שהוא רואה נגיד את הישות, זה לא דרך החושים, זה דרך הדמיון. אז אם אתה תצליח לשכנע אותו שבחושים שלו הם לא קיימים, אז הוא יגיד, אוקיי, אז הם לא קיימים. זאת אומרת, יש לבן אדם בתוכו, כאילו כפתורים, שאתה צריך, רצוי לזהות אותם, לדעת, ולפי זה לשלוט בו. זאת אומרת, נגיד, מה מחויב לו יותר? מחויב לו יותר זה, מחויב לו, למצוא כל מיני מחויבים, כל דברים שהוא בטוח בהם יותר מאשר בפיל הדמיוני, ואז במילה, אם אתה תצליח להציף לו את הדברים שהוא בטוח בהם יותר, ותצליח ליצור סתירה בין מה שהוא בטוח יותר לבין הפיל הדמיוני, אז הוא יפסיק לראות את הפיל הדמיוני. עכשיו, למה הבן אדם ממשיך לראות את הפיל הדמיוני? כי אין לו את זה מסודר בראש. למה את לא רואה פה את הפיל? כי יש לך, את אומרת, אוקיי, אולי יש פה פיל, אבל יותר ממה שיש פה פיל, אני בטוחה שזה וזה וזה, ולכן לא רואה את הפיל. אז מה את אומרת? שיש טיפול קוגניטיבי לכל המחלות נפש, רובם לפחות. שזה תלוי באיזה דרגת חומרה חולה, ולפי זה צריך להתאים את מה הגדרה של רמת חומרה? מידת ההזיות, המידה של כמה אתה חושב שמשהו חושב זה לא הגיוני. הוא יכול גם לספר לך. אבל מי החליט שזה רמה יותר קשה? אבל הוא מספר לך עד כמה זה מציק לו. לפי כמה שזה מציק לו, נניח. אגב, חולי מוגדר כמשהו שמפריע לתפקוד של הבן אדם. זאת אומרת, ברגע שזה מפריע לתפקוד היומיומי שלו, שהוא לא יכול לעבוד, שהוא לא יכול לנהל חיים רגילים של לאכול, של להתלבש וכו'. לא, זה הוא תמיד יכול. לנהל חיים רגילים של לאכול הוא תמיד יכול. כי אם לא היה מת, אז למה הבעיה? לאכול אתה תמיד יכול על החיים כאלה. גם אנשים חולי נפש עדיין מסוגלים לאכול. וזה מתים. או שהם, או הקרובים שלהם מפנים אותם לעזרה ועוזרים להם. לא, אם בן אדם חולה נפש שאתה לא תפנה אותו לעזרה, הוא ילך לאכול לבד. יש אשפוז בכפייה. הוא לא יאכל, הוא לא יאכל. ישימו לו בבואיד. אם לא תשים לו בבואיד. אם הוא ימות, הוא ימות. מה נראה? תראה, אנשים שהמחלה שלהם היא דרגת תחומה מאוד גבוהה ושעובדים איתם על טיפול מאוד אינטנסיבי, אבל כן, הם לא מסוגלים לתפקוד עצמאי. שזה נראה שהם לא מסוגלים, או שלא יצליחו לגרום להם להיות מסוגלים. עכשיו אני אסביר עוד דבר למה יש מחלות נפש. אחת הסיבות שיש מחלות נפש זה בגלל שאנשים מתבודדים. מה זה מה מתבודדים? רבי נחמן מסביר שאחד הדברים שהכי מרחיקים את הבן אדם מעצמו, סלש, מאלוהים, זה בני אדם. מה מרחיק אותך מלהיות אלוהים? בן אדם שסביבך, למה? כי לא מספיק שאתה משדר את עצמך, גם הם משגעים אותך. אבל מה שרבי נחמן, ולכן רבי נחמן אמר, הכי טוב זה שתתבודד, כמה שפחות בן אדם סביבך יותר טוב. עכשיו, על מה רבי נחמן הסביר? הוא הסביר עוד דבר, הוא אמר שאם בן אדם יושב עם עצמו לבד, גם יכול להיות שהוא יהפוך להיות משוגע. למה? כי אם אתה עם אנשים, ורע לך, יש לך את מי להאשים, בעיקרון.
כאילו כל העצבים שלך אתה מוציא על מישהו אחר. אבל אם אתה נגיד לבד ועדיין רע לך, אז אין אף אחד את מי להשאים, אתה צריך להשאים מישהו. אז כל הכעסים וכל התסכול מופנה פנימה. עכשיו, מהיבט מסוים זה הכי טוב, תפנה את הכעסים על עצמך ותתרפא. לפעמים אבל אתה לא מצליח ואז אתה נשאר משוגע. עכשיו, ברמה הפרקטית, כל מחלת נפש שיש, צריך לבדוק מה תפיסת המציאות שעומדת מאחורי המחלת נפש הזאת, למה תפיסת המציאות הזאת היא גם נכונה, ולמה היא גם לא נכונה. עכשיו, אם את רוצה, לצורך העניין, את נגיד רוצה לעזור למישהו חולה נפש, מה את צריכה לעשות? מה שאמרנו כבר קודם בהיבטים שונים, את צריכה לבדוק איפה את, חולת נפש בדיוק כמו, בדיוק איפה הוא נגיד הוא מדמן פילים, איפה את רואה את הפילים כמו, אין, גם אני רואה את אותו פיל. חייבת לראות את הפיל איתו ביחד. אז את צריכה להגיד את זה, אוקיי, ולמה למרות שאני רואה את הפיל הזה אני מתעלמת ממנו, בדרך זה לנסות לשכנע גם את הבן אדם השני. אבל אם את תתחפרי ותגידי לא נכון, אין פילים, אין פילים, את לא יכולה לעזור לו, כי הוא אומר שהוא רואה פילים. עכשיו אני אגיד לכם עוד דבר מעניין. אבל אם החלק שלו, נגיד חלק במוח שלו, נדפק שזה מה שגורם לו לדבר הזה. אז כאילו אולי יש את זה ולא אין את זה, אז זה לא גורם לזה שהיא יכולה והוא לא יכול? אתה צודק. זה בהנחה שמה שאמרת זה נכון, אבל עשית פה מלא מניפולציות. מה עשית? איזה מניפולציות? מה שאלת? אם חלק במוח שלו גורם לזה. זאת האמת, שחלק במוח שלו גורם לזה? או שאתה חושב שזה חלק במוח שלו נדפק וגורם לזה? תגיד, אבל יש מחקרים, תגיד מחקרים. יש הרבה מחקרים של הרבה מאוד דברים. זה שיש מחקרים זה לא אומר שזה נכון. מה שאני אומר זה בטוח נכון. שזה שיש מחקרים זה לא אומר שזה נכון, זה בטוח נכון. משהו באזור הזה של הראש גורם לזה. תקשיב, אני אומר לך דבר אחד. כשמישהו אין לו פתרון, יש לו אינטרס להגיד לך שאין פתרון. תזכור את זה. זה הכל. אתה יכול לעשות צלול בלי מוח? מה המדרה של מוח? יכול להיות מישהו שמת והוא עדיין צלול? ברמה הלוגית יכול להיות. תגיד, אבל לא ראינו. אז מה אם לא ראינו? ברמה הלוגית יכול להיות מישהו שהוא צלול בלי גוף? יכול להיות? יכול להיות. אז איך, אבל אין לו מוח, אז איך הוא צלול? יש כאלה שגידו שאי אפשר. ברמה הלוגית אתה לא יכול להוכיח שאי אפשר. אז מה המשמעות של כל התרופות וכל המחקרים האלה? שכאילו, שנבין לבן אדם משהו ואז רואים שזה משפיע על האזור הזה של המוח ואז גם יש תוצאה של הטיפול הזה. אז מה המשמעות של הדבר הזה? המשמעות היא שאנחנו חפרנו על זה הרבה מאוד פעמים בעבר. אם בן אדם רעב, תקשיב, בן אדם רעב, רע לו, הוא אוכל טוב לו, נכון? אבל מה זה אומר? שאם הוא לא אוכל, לא היה יכול להיות לו טוב, למרות שהוא רעב. אם בן אדם רעב, רע לו, אכל טוב לו. נוצר חיסרון חדש, אבל לא רע לו מזה שהוא רעב. אוקיי, אבל האם זה שהוא לא אכל, זה מחייב את זה שיהיה לו רע? לא. תראה, זה כל המודל שמה שרבי נחמן ניסה להסביר על אמונה, על תפילה על אמונה. מה הוא ניסה להסביר? אמרתי, הטבע מחייב שיהיה כך. אבל התפילה, כבר שמעת את זה. זאת אומרת, נכון שעל פי דרך הטבע זה ככה וככה, נכון. אבל אף על פי כן יש דרך לעקוף את זה. יש דרך לעקוף את זה. אני מדבר על הדרך לעקוף את זה. לא משנה מה תביא מחקרים וסיפורים, יש דרך לעקוף את זה. אם בן אדם מבדיל בין יש להן, אתה יכול להרגל לו את המוח מחדש. זה יכול להיות שזה ייקח הרבה זמן, יכול להיות שאתה צריך הרבה עצבים לזה וכו' וכו', אבל אתה יכול להרגל לו את המוח מחדש אם אתה רוצה. עכשיו אני אגיד דבר... אבל אם כל דבר יש חסרון ויתרון, יש גם יתרון וטיפול תרופתי. אין דבר שאין בו יתרון. נכון? אבל אם מישהו אומר אין פתרון, אבל אם מישהו אומר אין פתרון, אבל אם מישהו אומר למחלה הזאת אין פתרון. אז אומרים, אתה לא יודע מה הפתרון. עכשיו... מצד שני, אם אתה אומר, יש פתרון, והפתרון שלך הוא קוגניטיבי, זה לא באמת ש... זה לא באמת שגרמת לפתרון. גם אתה מלמד אותו איך לחיות סביבתית, בהתאם לנורמה של הסביבה. לא בכך. אתה לא הורדת לו את האישות. למה לא? הוא עדיין ידמיין אותה. למה לא? אולי כן. הוא יכול להאמין שזה בדמיון שלו, שזה לא אמיתי, אבל עדיין נראה אותה. לא בכך. תסתכלי, השאלה מה את מגדירה כטיפול בבעיה, מה את מגדירה כטיפול קוגניטיבי. אם את מגדירה
אם את מגדירה טיפול קוגנטיבי כטיפול שמלמד אותו לחיות בצל המחלה, דנו להתנהג בצורה נורמטיבית למרות שהוא מדמם פילים. לא, השאלה, כן, אבל אתה הגדרת את זה כ... הוא יודע להתנהג בצורה מסוימת למרות שהוא חושב בצורה עקומה, שנחשבת לעקומה. אבל יש, אבל יש אפשרות גם לגרום לו לחשוב בצורה ישרה. לא בהכרח שאין אפשרות. כן, אבל מישהו שזה פיל. כן. ונגיד שאני בצד שמאמין שזה נגיד עודף של איזשהו חומר כימי במוח, אוקיי? ונגיד הטיפול התרופתי יוריד לו את החומר הזה במוח. לא, את יכולה להגיד, את יכולה להגיד, נניח לצורך הדיון, שחומר מסוים במוח מעודד את זה לקרות, אבל את לא יכולה להגיד שחומר מסוים מחייב את זה לקרות. אוקיי, מעודד. מעודד, okay. כמו לדוגמה, כמו לדוגמה, שאם אתה רעב, זה מעודד אותך להרגיש רע. אבל אם זה מחייב אותך להרגיש רע, okay, או מסכימה. שיש פתרון. מסכימה. שנגיד, בלי טיפול קוגניטיבי, אין לו תרופה שתוריד בתוכו רכים במוח, הוא יפסיק לראות. או שהוא יראה את זה בתדירות יותר נמוכה. אבל יש לזה את החסרונות שלו, כי הוא תלוי בחומר, כי פה, כי שם. סבבה, אז יש שיתרון. וגם זה לא תמיד עובד, וגם זה לא פה, וגם יש תופעות לוואי, לפעמים ולא תופעות של מוות. אז יש יתרון בחיסרון. ובטיפול השני, קוגניטיבי. הוא ימשיך לראות את זה, אבל הוא יאמר שזה דיון. לא, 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 זה לא נכון, זה לא נכון, זה לא נכון. תלוי איזה טיפול קוגנטיבי הוא עובר. יש טיפול קוגנטיבי שאפשר להביא אותו למצב שהוא קומבין אדם נורמלי לגמרי. תלוי איזה טיפול קוגנטיבי. לא, זה גם לא תלוי באיזה דרגה, תלוי כמה הטיפול הקוגנטיבי טוב. את יכולה להוכיח שלא? אם זה טיפול קוגנטיבי מאוד טוב, אז למה הדרגה הכי גבוה, זה יעבור. עכשיו אני רוצה לתת לכם עוד זווית מעניינת. מי שרוצה לראות את האמת המוחלטת, צריך, מה צריך לעשות? לראות את כל הזוויות הכי עקומות שיש בבת אחת. שימו לב, האמת המוחלטת היא שילוב של סך כל התפיסות האפשריות במקום ובזמן אחד. מה היה לפני שהיה העולם? הכל היה בתוך נקודה אחת של זמן ומקום, הכל בבת אחת. אם ניקח את כל הזמן והמקום, כל מה שיש בו, את כל האפשרות, כל מה שהיה ויהיה, ונדחס את זה לנקודה אחת, זה מה שבעצם מה שהיה לפני הכל, בעצם מזה עשוי הכל, או זה המהות של הכל. עכשיו, האמת המוחלטת, האבסולוטית, הנצחית, היא בעצם השילוב של סך כל הדעות האפשריות. אוקיי? היא השילוב של סך כל הדעות האפשריות. עכשיו, מה זה אומר? זה אומר שאם אתה רוצה לדעת מה האמת המוחלטת, אתה צריך לחשוב את כל התפיסות האפשרות בפת אחת, לדוגמה. נגיד שאת חושבת, נגיד שהיכולות שלך מוגבלות. את חושבת שיש לך יכולת אינסופית? לא, את חושבת שיכולות מוגבלות. את חושבת שאין לך יכולת בכלל? גם כן לא. מה האמת המוחלטת? האמת המוחלטת, מתי תחווי את האמת המוחלטת? כשאת בבת אחת תרגישי גם, יש לי יכולת אינסופית, גם אין לי יכולת בכלל, וגם, גם וגם. בבת אחת. עכשיו, מה אני בעצם בא להגיד? שאחת מהדרכים להיות נורמלי, במובן של, של המוחלט, היא, על ידי שאת הולך לספר, בודק איזה מחלות נפשיות יש, ואתה צריך לבדוק איפה גם אתה חולה כזה, ואם לא, אתה צריך לגלות איפה אתה חולה כזה, ואתה צריך גם להתחבר בתוכך למקום הפרנואיד. אתה צריך להתחבר בתוכך למקום החולה, וכו' וכו' וכו'. להתחבר לזה. כי בסוף, המוחלט הוא שילוב של סך כל הדברים. אם אתה לא מספיק פרנואיד, לדוגמה, אתה גם לא מספיק אופטימי. כי מה ההפך של הפרנואיד? אופטימיות. מה זה פרנואיד? מפחד משהו שלא קורה. מה זה מפחד משהו שלא קורה? מה המהות של זה? חושב על משהו שלא קורה שיכול לקרות. אוקיי, מה עם הדברים הטובים? גם יש דברים טובים שאתה חושב שלא יכולים לקרות, שהם יכולים לקרות. זה ההפך שלו, לדוגמה. אני מסביר את זה סתם כמשל, אני מסביר עוד פעם. מי שרוצה להתרפא, צריך לעבור על כל המחלות הנפשיות שיש בעולם ולראות את המציאות גם דרך, גם, לא דרך, אלא גם דרך נקודת המבט של כל החולים שיש בעולם. לדוגמה, תעבור בספר, יש מחלת נפש שנקראת ככה וככה וככה. אוקיי, איפה אני ככה וככה וככה? איך אני מצליח להתחבר לחשיבה שלו ככה וככה? למה? כי יש פה עוד דבט נוסף. כי אם בן אדם יגיע למסקנה כלשהי, תמיד יהיה לו ספק אם היא נכונה או לא, אלא אם כן לפני כן בדק את כל צורות החשיבה האפשריות. נגיד שאתה יושב, תגיע לאיזו הוכחה, ואת אומרת, רגע, אבל יכול להיות שאם אולי הייתי סכיזופרן, הייתי חושב אחרת? יכול להיות שאם אולי נגיד הייתי רואה ישויות, הייתי חושב אחרת?
אתה צריך לוודא שהמסקנה שהדעת עליה נכונה מכל הזוויות האפשריות. אבל בשביל זה אתה צריך לחשוב בכל הזוויות האפשריות. אם נגיד לדוגמה, אתה מגיע לאיזו מסקנה מסוימת, לחיים אין משמעות, נגיד. איך אתה מגיע למצב שאתה חושב מזווית אחרת? אתה מנסה להכיר את המחשבה שלך, שנייה, תכף איך. נגיד לדוגמה, נגיד שאתה אומר לחיים אין משמעות, סם, לקחתי את האין משמעות, ואז אתה אומר, אוקיי, ואני אוהב את החיים, וגיליתי שלחיים אין משמעות. תגיד, אבל יכול להיות שאולי אם היית שונא את החיים, היית מגלה שלחיים יש משמעות? עכשיו, מה אני בעצם בא להגיד? שעד שאתה לא גם תאהב את החיים, וגם תשנא את החיים, ותגיע לאותה מסקנה, רק אז אתה יכול להיות בטוח שהיא נכונה. מספיק שיש צורת חשיבה אחת בעולם כולו, הפרעה נפשית אחת בעולם כולו, שעוד לא חווית אותה, אתה לא יכול להיות בטוח שהמסקנה שהגעת עליה נכונה בשום נושא. אתה רוצה בטוח עם משהו משם, יש אלוהים ואין אלוהים.